ערב טוב צופות וצופים, וערב טוב לך גם ארז תדמור. אנחנו עכשיו, אתה יודע, אנחנו נצטרך גם את הפורים הזה לנתח מבחינת הפרות הקורונה, ועוד מעט יהיה לנו הרבה דברים הזה בתוך התוכנית. אבל אי אפשר להתעלם מההתהפכות האחרונה של אביגדור ליברמן, האיש שתמך בחוק הלאום ואיים לא לתמוך בממשלה אם לא יעלה חוק הלאום. אז עכשיו מתנגד לחוק הלאום, אומר שזה חוק לא טוב, שהיה צריך לבסס את לבסס חוק על בסיס מגילת העצמאות. מגילת העצמאות שקוראת לשוויון בין כל אזרחיה. ליברמן, לפני שנה וחצי, מנע בפועל ממשלת ימין, אי היציבות אחרון שאנחנו נמצאים בתוכה כבר שנתיים, בטאבו על שמו של אביגדור ליברמן. איך אמר נתניהו באותו ערב? אביגדור ליברמן הוא חלק מגוש השמאל, צחקו. עכשיו ראינו את אביגדור ליברמן אתמול, אומר שצריך לבטל את חוק הלאום, לא היה צריך לחוקק אותו, צריך חוק מגילת עצמאות שאנחנו מי נדבר בטרמינולוגיה הזו, אהרון ברק. כן. אהרון ברק רואה בזה בסיס לחופש הפרשנות הבלתי מוגבל שלו. בלי פסקת התגברות, הגנה על בית המשפט העליון, זה ממש, זה ליברמן אחר, זה ליברמן, לא סתם קיצרו לו את הפתיל, החליפו לו את הפתיל למשהו אחר לגמרי, אבל בסדר, תשמע, יש לזה, יש לזה דורש להצלות האלה. אז אנחנו רואים, תראה, לפני שנה וחצי שחקו על נתניהו כשהוא עשה את זה, אבל בסוף אנחנו רואים אצל מי ליברמן עובד, אנחנו רואים את האג'נדה, שלוש מערכות בחירות רצוף, מנע הקמת ממשלת ימין, הכניס אותנו לכאוס הזה, בעד פסקת התגברות, בעד למעשה לשמור על עוצמתה המופרזת של מערכת המשפט, נגד חוק הלאום, ואני אומר, אוקיי, בדיעבד הבנו את זה על ליברמן, אולי פעם אחת לא נבין בדיעבד, אלא נבין מראש, כשהכתובת על הקיר. וכשגדעון סער בא ואומר לנו, פעם אחרי פעם, הוא לא ילך עם נתניהו, הוא מחרים את מפלגת הימין הגדולה, הוא שותף של מפלגות השמאל, של לפיד, של העבודה. לפיד אומר בריש גלי, אני הולך לשבת עם המשותפת. זאת אומרת, ליברמן ושר ישבו, אם הם ישבו עם לפיד, הם ישבו עם המשותפת. אז אולי פעם אחת בוחרי הימין יבינו לא בדיעבד, אלא מראש. אולי מותר לנו לקוות שפעם אחת זה מה שיקרה, לפחות הפעם. אתה יודע, מה שיקרה, יקרה, מה שיהיה, יהיה. אני אומר, כל עם מבשל את משהו, אתה יודע, משהו הולך לאכול בבחירות. זה, אתה יודע, המטעמים האלה מוכנים, אנחנו בסך הכל מגישים, בסופו של דבר, כל אחד שם בקלפי, ומה שעם ישראל יחליט, זה מה שיהיה. מה שפחות אהבתי בהקשר לעם ישראל, ואנחנו נדבר איתו יותר מוכן, יהיה אצלנו בתוכנית שאילו אדלר, שבוע שוועדת החריגים, זה אותו תחקיר מקושקש בערוץ 12 ביום שישי האחרון, שערך אותו אילן לוקרץ, אדם שאינו ידוע באהבתו לציבור החרדי, יש מספיק התבטאויות שלו בנוגע לדבר, ותחקיר שהתבסס על דברים שכתב אורי משגב בארץ, גם הוא לא אחד מחובבי ציון. כן, אנחנו מדברים פה על באמת חבורה, חבר'ה מהורים, ליצים. מהורים גדולים. ותשמע, וקראו לזה תחקיר, וכולם עשו על זה סיבוב, לא תחקיר ולא נעליים, כמה עדויות אנקדוטליות, הקלטות וכולי, שום מספר, שום נתון אמפירי. איפך הנתונים שיוצאים מפריחים את זה. כלומר, כשבא יהודה שלזינגר. תראה, בא למשל שרון עידן, הכתב של התאגיד, קודם הוא כמובן התנצל ואמר, סליחה, שאני רוצה להרוס את החגיגה, אבל אין שום תוקף, או אי אפשר לתקף את הטענה לפיה רק חרדים מקבלים כניסה לארץ, טוב, על הדברים האלה נדבר, לא אהבתי את זה, אבל עכשיו בואו נתחיל. ערב בסיפור המרכזי, פורים בצל המגפה, פקקי ענק ומסיבות המוניות בירושלים ובתל אביב, מיד כל העדכונים. וגם יושב ראש ועדת החריגים המאשרת כניסה לישראל, בראיון באולפן לאור הטענות על קומבינות בעבודת הוועדה. קלטות יושב ראש בלד, חבר הכנסת אבו שחאדה בהרצאה בלונדון ב-2013, מאשים את ישראל בהקמה של גטאות לערבים, מציר שהגזענות נשרשת בחשיבה הישראלית, וגם טוען שלשמאלני יפו אין ילדים, רק לביא. מגזר בסערה, בעקבות המתקפות על המגזר החרדי, גורמים במגזר במאמץ להחרים חברות מסחריות ואת אגד. צהל והשבק עצרו היום את המחבל, שניצא לרצוח את בנימין כהן בשומרון בשבוע שעבר. הערב באולפן, הגיבור שגבר על המחבל מדבר. וגם האלוף במיל שתוקף את מערכת אכיפת החוק על התנהלותה בתיקי נתניהו. הסיפור המרכזי מתחילי. שוב, ערב טוב, צופות וצופים, ערב טוב גם לך, ארז תדמור, המגיש האורח היום. אנחנו ממהרים לכניסה לירושלים, שם כתבנו, הלל ביטון רוזן. שלום, הלל. שלום, ארז, שלום, ארז, ערב טוב. אנחנו נמצאים כאן סמוך לגשר המיתרים בירושלים. ממש בדקות הללו, התחבורה הציבורית לעיר חוזרת לסדרה. כרגע אין במקום התקהלויות, אין את הפקקי ענק
שהיו בשעות מוקדמות יותר, וכך גם ביציאה מחג הפורים השגרה לעיר חוזרת, זאת לצד התחלואה גוברת כרגע במגפת הקורונה בארצנו. היום בדיוק שנה מאז הגיע החולה הראשון לישראל מאיטליה, ואנחנו כרגע יכולים לדווח שמקדם ההדבקה צפוי לעבור את רמת האחד עד למחר בבוקר. גם בירידה בחולים הקשים מזהים כרגע עצירה, זאת לצד עלייה יחסית חדה בתחלואה בקרב צעירים, נשים הרות וגם ילדים. לפי מה שאנחנו מדווחים הערב משיחות בתוך משרד הבריאות, כבר אפשר להגיד שהם אומרים בפה מלא, אנחנו לא תומכים בחזרתם ללימודים של זין עד כיתות י', ויתרה מכך, לא מן הנמנע שהדבר הזה אולי יידחה, למרות מה שאמרו היום גם שר החינוך וגם ראש הממשלה הערב. יש עוד עדכון מדברי ראש הממשלה על מערכת החינוך? כן, כרגע ההחלטה שהתקבלה בשיתוף כמובן משרד החינוך וגם תמיכה של משרד האוצר שצפויים כמובן לתמוך בהליך וגם לתקצב אותו, זה חזרה עוד השבוע של כיתות זין עד י', זאת ועוד הם מתכוונים להביא לאישור בממשלה כבר מחר בישיבת הממשלה שצפויה להתכנס בשעה 2 מתווה בו התלמידים ילמדו עד לסוף חודש יולי ולא עד ה-20 ביוני כנהוג. על כך אנחנו יודעים שיש הסתייגויות בקרב ארגוני המורים שדורשים כן. שיפוי משמעותי לכל הפחות אם הדבר אכן יתממש. תודה רבה להלל ביטון רוזן בכניסה לירושלים. ואנחנו עוברים באולפן לקובי בונשטיין, כתב לענייני חרדי ודתות, ערוץ 20. הרבה כעס בציבור החרדי הבוקר. הרבה היום. הרבה מאוד כעס במהלך כל היום. כן. בעקבות התמונות, תמונות קשות אפשר לומר, של, שראינו של אלפים של נשים עם ילדים קטנים צועדים ברגל, חלקם ממעבר עופר לכיוון גבעת זאב, חלקם עוד ממחלף שער הגיא, מנסים לתפוס טרמפים. כי מה, האוטובוסים הורידו אותם, עצרו את האוטובוסים? האוטובוסים פשוט לקחו... אבל הם ידעו, אותם אנשים לא ידעו שיש בעיה בכניסה לירושלים? אותם אנשים ידעו, ואם אתה שואל אותי, אותה אמא שלקחה את הילדים שלה בידיעה שככל הנראה הורידו אותה, היא לא בסדר. רגע, אבל מה הם מתכננים לעשות? אני מבין שהשפחות, אנחנו רואים, יש התבטאויות חריפות, למשל, חבר הכנסת אייכלר אומר... אייכלר קורא להחליף את השלטון, הוא קורא לזה גזרות שושן פורים תשפ"א, הוא קורא להחליף את השלטון. לא, כי עדיף באמת שלטון של יאיר לפיד, נכון, אין ספק בכלל שזה יהיה בהחלט שיפור עבור הציבור החרדי. אין לקיחת אחריות על העניין הזה? ציבור החרדי, הרי בסופו של דבר יושבים שרים בממשלה, שרים חרדים, הם ידעו היטב שמדובר על כך שיהיה עוצר ויאסרו על כניסה של אוטובוסים בירושלים. זה אולי משהו מוזר בסיפור הזה, שגם כן. חברי הכנסת של ש"ס, שחלקם תקפו, כמו חבר כנסת מלכיאלי וחבר כנסת בוסו ועוד, שתקפו את ההתנהלות הממשלה, לא הפנו אצבע מאשימה לחבר הכנסת דרי, לשר דרי, שבעצם יושב בקבינט הקורונה ונמנע. כן. לא התנגד לה אפילו להחלטה. אוקיי, ומה הכוונה בפגיעה בחברות מסחריות? על מה מדובר? יש התארגנות כלשהי, אני עדיין לא יודעת כמה זה רציני. כן, אני רואה גם בקבוצות וגם בשיח שיצא לי לעשות עם כמה גורמים שמעורבים בעניין. ישנה התארגנות כלשהי. לפגוע באגד בעצם, בגלל שהם לא סיפקו את אשר כאילו מה, האוטובוס. מה, יש איזה חברות אוטובוסים... יבואו המתחרים. כן, יבואו המתחרים, מגד, שמגד. אז הם אומרים, לא, אנחנו נשתמש בחברות אוטובוסים פרטיות, כל האוטובוסים לירושלים בשבועות הקרובים, כן. נביא חברות פרט שיעברו בקבעה... אוקיי, אז בקיצור, יש כעס גדול בקרב הציבור החרדי על סיפור עצירת האוטובוסים, על, רק בגרוסו מודו, בכמה אנשים מדובר שצעדו לב ירושלים? אנחנו יודעים? לפי מה שאני ראיתי זה אלפים, לאף אחד עדיין אין הערכה. אלפים, לא רבבות. אלפים. אלפים. תודה רבה לקובי בור של כתבנו לענייני חרדי ודתות, ואנחנו עוברים לשריה ארוש, עוד רגע, הנה, עכשיו הוא איתנו. שריה ארוש, כתב ההתיישבות, איפה אתה נמצא? ערב טוב, אראל, ערב טוב לכולם. אני לא שומע? שומע, שומע. ערב טוב לכם, אנחנו נמצאים כאן בשוק מחנה יהודה שבירושלים. אפשר לשמוע את הרעש, בואו נאמר, סגר לילי זה לא בדיוק מה שיש כאן. הסתובבנו כאן גם במהלך היום, ניתן לומר, יש פה הרבה משטרות.
לא כל כך אוכפים ולא לא כל כך מנסים למנוע מאנשים להיכנס ולהתקהל בשוק, אבל צריך לומר, מי שמכיר את ירושלים בחג הפורים יכול להעיד שהכמות של האנשים שהגיע לכאן הערב גם לשוק וגם לשכונות מסביב היא באמת קטנה מאוד לעומת מה שרגילים פה במהלך השנים. גם ברחבי העיר נרשמו מסיבות שהמשטרה הייתה צריכה להגיע ולפזר את המפגינים. בנוסף, נערך היום בירושלים טיש גדול של חסידות גור, בו השתתפו אלפי חסידים, בטענה שכולם שם מחוסנים או מחלימים, וזה מצטרף לאיסור התחבורה הציבורית והסעות שהיה היום בבירה, וגם שם בחסידות גור נטפו אוטובוסים, מגיעים ופורקים חסידים. צריך לומר שגם בבר אילן, בצומת בר אילן, נרשמו עימותים אלימים בין שוטרים לבין מפגינים חרדים שחגגו, שלושה מהמפגינים נעצרו. תודה רבה, שריה. אם כן, ועכשיו אנחנו הולכים לעניין המרכזי שלשמו התכנסנו, ומערכים את האורח המרכזי שלנו. ביום שישי האחרון התפרסמה הכתבה, תחקיר בערוץ 2, של הכתב אילן לוקאט, שמבוססת גם על טקסטים של התחקירן העל אורי משגב בעיתון הארץ. על פיהן, הוועדת החריגים של משרד התחבורה, שבעצם עוסקת ביציאה וכניסה מישראל, נותנת עדיפות ומעניקה עדיפות וכולי לציבור החרדי. בכתבה עצמה לא היו נתונים אמפיריים, לא הייתה מבוססת על מספרים או נתונים סטטיסטיים כאלה ואחרים, אלא על התרשמות צברות קרס ושלושה, נדמה לי, כמה רעיונות ספציפיים שבהם ניתן את הדברים. אנחנו רוצים לומר שלום עכשיו לשילו אדלר, יושב ראש ועדת החריגים והמשנה למנכ"ל משרד התחבורה. שלום שילו. ערב טוב אראל, ערב טוב ארז. ערב טוב. אז אתה יודע מה, בואו, תראה, הם טוענים כלפיכם, אתם עושים קומבינות. אתם, בעצם הוועדה הזאת, מה שהיא עושה, היא מאפשרת כניסה של אנשים מקורבים, ועוצרת כניסה של אנשים טובים שמבקשים להגיע לארץ. אז חבל מאוד שלא פנו אלינו ולא ביקשו תגובה, ולא ביקשו התייחסות, ולא ליוו את התהליך של הוועדה, מה שקרה היום. את הוועדה פתחנו לטובת התקשורת, ודיברתי אצלך, ואני גם פה שמח להגיע הערב הזה. תראו, הוועדה בסוף המטרה המרכזית שלה, לאשר לישראלים שזקוקים לדבר הזה, או להגיע לארץ או לצאת מארץ. יש בכל יום 4,000 פניות. אנחנו רק מה-15 לחודש שקיבלנו את האחריות על הוועדה, 46,000 פניות. אגב, שמרביתם אנשים שבאמת צריכים את זה, אנשים שתקועים בארץ, תקועים בחול, חייבים להגיע או לתהליך רפואי, או לצערנו להיפרד מאבא, מאמא, מהקרובים אליהם, או תהליך משפטי שהם חייבים להגיע. ואנחנו, מטרת הוועדה היא לצמצם את התחלואה, לא להביא מי שלא צריך, וכן להביא מי שצריך. תזכרו שיש לנו ביום 600 עד 800 איש שיכולים להיכנס לארץ. כן. בגלל מגבלות של משרד הביטחון, בגלל מגבלות של משרד הבריאות, ואנחנו צריכים לאפשר לאותם אנשים שצריכים להגיע. לנו, בוא תעשה לנו סדר. כמה אנשים יכולים להיכנס לישראל כל יום? כל יום 600 עד 800 איש. זה הקפסיטי שאפשר לאשר כרגע, אלא כן הממשלה תחליט אחרת. יפה, זה החלטת ממשלה, החלטת ממשלה פריטטית, כן? כל הממשלה ביחד אומרים, זה הכניסה לישראל, וזה נובע ממה? מהחשש מכניסה של מוטציות? החשש מכניסה של מוטציות, הרצון לא להביא יותר מדי אנשים בתקופה הזאת שיש סגר, ורק לאפשר למי שבאמת, באמת כן. צריך לתת, תזכור שהם הולכים להם מלוניות, או לוועדת חריגים. כן, ראינו את המלוניות, ראינו מה קורה במלוניות, טוב, נו, זה משרד הביטחון, זה סיפור אחר. לנו אין את זה, אבל יש ועדת החריגים, שהקימה הממשלה. הוועדה הזאת חברים בשישה משרדים, והחל מי המשרדים? בוא תאר לנו. החל מהיום בצהריים הצטרפו גם, הצטרפה נציגה של משרד המשפטים. הנציגים שיש בוועדה הזאת זה משרד הקליטה, משרד התפוצות, משרד החוץ, משרד הבריאות, משרד הפנים, רשות האוכלוסין, ואני כמשרד התחבורה משמש גם כיושב-ראש הוועדה. שמשרד הביטחון הוא בעצם מה? הוא גם לא שייך... משרד הביטחון הוא בתחום המלוניות והדבר הזה, אבל יש פה 4-5 משרדים. אגב, בשיוך פוליטי אני לא נכנס, אבל... לא, אבל כן, ברור, יש פה הממשלה הפריטטית. אני אתן איתך, טענו שלא היה ליווי משפטי. האם היועץ המשפטי של משרד התחבורה... לא רק של משרד התחבורה, כלל היועמ"שים נמצאים בתוך התהליך הזה, כל משרד מלווה ביועמ"ש, יועמ"שית משרד התחבורה מלווה אותנו צמוד, אנחנו בתוך התהליך הזה, אני אגיד לך רק מה התהליך, ולמה אין לזה שום השפעה פוליטית. כן. חשוב לדעת, אנשים ממלאים את הטופס, טופס מקוונן, הטופס הזה מגיע, מגיע ל-15-20 עובדי רשות האוכלוסין, אגב, שייכים למשרד הפנים, עם אנשי מקצוע, זה התחום שלהם כל השנה, לאשר כניסה ויציאה לישראל, הם עוברים על התהליך, יש מסלול ירוק, מסלול אדום, מסלול ירוק אוטומטית מיושר, אוטומטית כי יש הלוויה, קרבה ראשונה, כי יש דוח במשרד של ליווי משפטי וכדומה. מסלול אדום זה מי שבוודאי לא מגיע לו להיכנס, כי הוא מגיש בר מצווה לנכד, או פגישה עסקית, דברים שכרגע לא מאושרים את הממשלה. שילו, יש נתונים... רגע, עוד מילה. יש מי שמגיע לוועדה עצמה, כל מי שנמצא באמצע, זה 50% מהאנשים, הם מגיעים לוועדה, הוועדה, אני לא רואה אפילו את הבן אדם.
אז הם יגידו לך, לא, לא, ראיתי היום את הטיעון, ראיתי טיעון של לוקאץ' בטוויטר, הוא טוען שאתם מקבלים תצלום דרכון, ולפי זה, הרי מה הטענה אומרת? הרי מה הסאבטקסט של כל הסיפור הזה, ארז? בעצם אומרים, הוועדה רואה חרדים, יש השפעה של הח"כים והשרים וכו' וכו', ראיתי גם שמענו איזה האשמה בתחקיר, ואתם ישר מאשרים לחרדים. אין לנו אפילו תוכל, אני לא רואה אפילו מי זה, אם זה חרדי או לא חרדי, אני מקבל לוועדה, שנמצאים בה 6-7 משרדי ממשלה, נמצאים בתוך הדיון הזה, ויש שם טבלה, תעודות זהות והמקרה. אנחנו עוברים על זה ביחד עם הרופא של הוועדה, עם אמנון שמואלי, עם רשות האוכלוסין, עם נציגי משרדי השונים, נציגים בכירים, גם אם הייתי רוצה לאשר... יש נתונים מאיפה הטיסות, כי הטענה שלהם שבטיסות מניו יורק מגיעים בעיקר החרדים. אבל הייתי נתון שהביא יהודה שלזינגר לדוגמה, שבימים האחרונים היו יותר טיסות מפרנקפורט, שבו מפרנקפורט זה לא חסידי גור ולא, אני לא יודע, חסידי ויז'ניק. ארז, הערה מדויקת. אנחנו, הממשלה, החליטה על טיסות חילוץ, טיסות החילוץ, יש 3 טיסות בשבוע מניו יורק, ויש 10 טיסות שבועיות מפרנקפורט, מגרמניה. בניו יורק, כל מי שטס במהלך השנים בכלל, נכון שהציבור החרדי הוא מרכיב יותר דומיננטי בטיסה, הוא גם, אגב, נראה, אתה רואה, ברגע שאתה רואה חליפה וכובע, זה נצבע, זה שחור, זה ברגע שיש 4-5 מטוס, זה כבר נראה לך שחצי מטוס בדבר הזה. אני מזמין כל כתב שרוצה, לבוא לראות נחיתה של טיסה מפרנקפורט, אולי... יש איזשהו נתון... 10% חרדים. שהתחקיר הזה נשען עליו? איזשהו לא נתון... לא רק שנתון, לא פנו לנו לנתונים. אגב, לי אין נתונים כמה חרדים, כמה לא. אני יכול להגיד כמה ישראלים, כמה יש לה, כמה איזה חוצרה. בוא, אני רוצה לקחת את זה, מה שקרה, לפרטים הקטנים. אתה יודע מי נמצא בפרטים הקטנים. איך זה עובד? אני למשל בא בן אדם, תן לנו דוגמה לאיך זה עובד ואיך אתם בוחנים את הקריטריון. בן אדם בא ואומר, תשמעו, אני חייב לחזור לארץ, אין איזה סיבה. לוויה, חתונה. לא, לוויה הוא אמר חוזרים. אומר, אני, אמי שוכבת חס וחלילה, מישהו קרוב משפחתי שוכב על ארז דווי, אני רוצה להגיע. איך בודקים את זה? אני מזכיר לך קודם כל שיש 4,500 פניות ביממה. אוקיי, איך זה עובד? יש לנו משמרות שעובדות יום ולילה. יש לנו 20 איש כל רגע משמרת, יום לילה, 3 משמרות. שואל, הנה נגיד, אוקיי, זה. בא בן אדם אומר, אבא שלי שוכב בבית חולים גוסס. מה אתם עושים? הוא מגיש בקשה, בטופס המקוונן, הוא מצרף לבקשה הזאת עם מסמך רפואי כלשהו, או מרופא בישראל, או מרופא בארץ שהוא רוצה להגיע אליה, המסמכים צריכים להיות בעברית או באנגלית, ואנחנו מגישים לוועדה. השלב הראשון, רשות האוכלוסין עוברת על הדבר הזה, אם היא מאשרת, על פי הנתונים, היא מאשרת, אם לא, זה עולה לוועדה רפואית. יש רופאה שמלווה את הוועדה, יש צוות רפואי של 4-5 עובדים של משרד הבריאות, והם בוחנים את הדבר. אם הנתונים נכונים ויש התאמה בין המסמכים לבין הבקשה, הוא אוטומטית מקבל בקשה, זה אפילו לא מגיע אליי. מה מגיע אליי כיושב ראש הוועדה ולצוות הבין משרדי שאני אחראי אליו? מגיע כל אותן בקשות שמפעילות שצריכות שיקול דעת, שאנחנו צריכים להגיד האם יש אישור או אין אישור, איחוד משפחות, דברים שהם מסביב לדברים שמותרים בצורה ראשונה ושלבד נציגי הוועדה יכולים לאשר. וזה מגיע אלינו, חשוב לדעת בדבר הזה, יש המון בקשות. רובם הגדול, אנשים שבאמת צריכים את זה. המקרים שאנחנו נחשפים אליהם, מקרים של לידות מורכבות, לידים של הפריות, מקרים של סיכון חיים, מקרים של פרידה מאבא ומאמא, שאם לא נאשר אותם, לצערנו אנשים לא יפסיקו להתפרד. אז תגידי, אז יבואו ויאמרו לך, וזה גם עלה היום, ואפילו יבטאו קצת את דבריך, פניות של חברי כנסת. בצלאל סמוטריץ' אמר שהוא פנה והצליח לסדר. יואל רזבוזוב אמר גם כן שהוא הצליח להביא מטוס. איך זה עובד? וזאת שאלה, אנשים אומרים, אולי חברי כנסת מצליחים לסדר מה שאחרים לא מצליחים. הטלפון שלי ושל כלל חברי הוועדה מופץ בכל הארץ, בכל העולם, בכל סוכני הנסיעות, אין דקה, דקה שלא מפריעים בכל מקום שהוא. בין היתר גם פונים ראשי רשויות, מנכלי משרדי ממשלה אחרים. שבצלאל טוען שהוא ביקש וסידרו, הוא צודק או שהוא מחרטט? אין שום סידור לאף אחד. מה שכן יש, יש פניות רבות מכולם. הדבר הכי שאני אומר לכולם, אותה תשובה, אני כבר עושה העתק הדבק, נא להגיש בקשה מסודרת לפי מספר הסמכתה. אנחנו לא יכולים, גם אם אני רוצה לעשות משהו עם בקשה, בלי הסמכתה, בלי דבר, אין שום תהליך. אחרי התהליך הזה קורה בקשה. למשל, הרבה ח"כים מהמגזר הרוסי, אגב, פנו. הדבר הכי שאמרנו להם, אם יש קבוצה גדולה בקייב שמאורגנת, שרוצה, ויש להם את האישורי כניסה, אפשר לארגן, ובאמת משרד התחבורה נהנה, והוועדה... ואז הוא אפשר מטוס שיוצא, לא מפרנקפורט ולא מניו יורק, אלא מאוקראינה. אגב, עושים את זה, אנחנו עכשיו, משרד הממשלה החליטה, למרות המצב הקשה, שעולים במצב שקריטי, שמכרו כבר את הבתים שלהם, נפרדו כבר מהעבודות שלהם, ויושבים מזוודות וחכים לאישורים האלה, אישרנו 6 טיסות כאלה. באופן אישי, אתה יכול להגיד, היית לוחם הרבה שנים, קצין וכולי וזה, אבל היית גם, צריך לומר, היית גם אישיות פוליטית, הסתובבת ליד בייעוץ לראש הממשלה, וטענו כלפיך, ראיתי שבעצם אתה שחקן מחוז, זה העליב אותך, פגע בך באופן אישי? לא רק בי, פגע בחברי הוועדה, יש פה 70 אנשים, עובדי מדינה, מהמשרדים השונים, שנקראו לדגל על ידי המשרדים שלהם להיות בוועדה חברים. עובדים יום ולילה. אני אומר לך שאני עברתי הרבה תקופות עמוסות בחיים, כמו שאמרת,
כמות הטלפונים, הבקשות, ומצילות חיים. חבר'ה, תסגרו 90% מהבקשות, זה אנשים שבאמת צריכים אותך עכשיו להגיע. עשרות עובדים, 70 עובדים שאין שבתות, אין לילות, אין ימים, עובדים סביב השעון כדי לאפשר לאותם אזרחים, ולצערנו, גם טענה נבזית, גם, לדעתי גם גזענית, שלוקחת פה קבוצה כלשהי באוכלוסייה, ואומרת שקיבלו, אין לנו אפילו יכולת לעזור לאותם אנשים שחושבים שהם כאלה או אחרים. אנחנו, מה שמשימה שלנו, תודה. אני רוצה לסיים. אנחנו, מטרתנו בסוף, לעזור לאותם אלפי ישראלים שתקועים בארץ או בחול, להגיע ליד שלהם הכי טוב שאפשר במהירות הכי קצרה שיש. שילו אדלר, יושב ראש ועדת החריגים והמשנה למנכ"ל משרד התחבורה, אנחנו נזמין אותך שוב כשיפתחו השמיים, איך אתם הפעם מתכוונים לבדוק, לעשות את הבדיקות וכולי, אבל לעת עתה, תודה רבה על השיחה הזאת. תודה רבה. ואנחנו ממהרים אל יעקב ברדוגו, פרשננו הפוליטי בתל אביב. שלום יעקב. ערב טוב ארז, ערב טוב אראל. בוא נתחיל באמת באמירות הקשות של החברי כנסת החרדים. אומר היום חבר הכנסת אייכלר, אנחנו צריכים אולי לבדוק כיוונים חדשים. הכעס כל כך גדול על הממשלה. הם שוכחים שגם להם יש נציגים בתוך הממשלה, כן? תראה, בוא, המשחק של החרדים הוא משחק אל מול מה? מה, הם רוצים לייצר קואליציה עם גדעון סער נגיד, שגדעון סער מה? יביא את יאיר לפיד, שיביא את ליברמן, שאומר החרדים השתלטו על המדינה. בוא, יש גם גבול, בוא נגיד ככה, החרדים עושים טעות אחת גדולה. ההגנה הגדולה ביותר שלהם היא בעצם לייצר את אותה מציאות של מול אלה שמשסעים. תראה, ערוץ 12, אבי וייס ולוקאץ' וכל החבורה הזו, היא בעצם, לפי כל פרשנות, היא שחקנית מלאה למגרש. היא זיהתה בתוך כל הסקרים את הנושא הזה של החרדים, ובעצם הם משרתים את אותו עולם של שיסוי שמביא מנדטים מהימין, הימין הערך, קרי ליכוד, אנשים שתומכים בבנט, אנשים שתומכים בשר, לעבור צד. היום גדעון סער הוא על מלא מלא בשמאל, אז אני, אתה יודע, אנשים כמו הרב אייכלר וכל אלה, מקומם בכבודם מונח, אבל איך אומרים, תבונה גדולה פוליטית אין בראשם בעניין הזה. כלומר, אתה אומר, זה איומים באיזה אקדח בלי כדורים. אין להם בעצם, אין להם יותר מדי ברירה. לא, יש להם אקדח עם כדורים, רק הם יורים את הכדורים לשותפים שלהם, במקרה הטוב ובמקרה הרע הם יורים את הכדורים לעצמם. ברדוגו, אנחנו, אם נרחיב את הפריזמה מעבר למפלגות החרדיות בסוגיה הזו, השמאל מצליח לעשות תפרד ומשול בתוך הימין. עכשיו אנחנו רואים את זה מופעל על החרדים. קודם ראינו את זה מופעל את זה על ערכי הממלכתיות, עם גדעון סער, תקווה חדשה. והשאלה פה, האם הימין מסוגל לייצר איזושהי אסטרטגיה נגדית שתבנה גוש ימני, או שנגזר עלינו שוב לשחק במגרש שנוח לשמאל? אין ספק שיש כישלון גדול לקמפיין הליכוד, לקמפיין הימין. אם תנתח את זה יותר לעומק, השתיקה של יאיר לפיד, ואפילו האמירה שלו ביום שישי, הוא לא רצה להתחייב שהוא יהיה ראש ממשלה. אז הברית הזו של שלישיית מה קשור, השלישייה הזו של בנט, סער, ליברמן, ברית השותפים, פעם היה ברית האחים, היום ברית השותפים, כי יאיר, כי בנט, לא בנט, סער אמר אתמול, יאיר לפיד הוא השותף שלי, יאיר לפיד אומר ליברמן הוא השותף שלי, יאיר לפיד אומר המשותפת היא השותפה שלי. השותפות הזו, כל תפקידה לקחת 2-3 מנדטים מהימין ולנצח, והם כנראה קרובים. מעולם לפי טעמי, ב-15 שנה האחרונות, השמאל לא היה קרוב כל כך לנצח. כולל המשותפת בתקופה הזו, תרחיש של ממשלה, מי שר עד המשותפת, זה תרחיש שאנחנו צריכים לקחת אותו בחשבון? מה זה לקחת אותו בחשבון? זה התרחיש שכרגע קיים. שר, ליברמן, לפיד, המשותפת, מרץ, העבודה, זו הממשלה של גדעון שר. גדעון שר עבר כבר צד מלא מלא. אתה אמרת דבר מעניין, אין קמפיין לליכוד, אנחנו רואים, גם אם ראש הממשלה בנה על קמפיין שמבוסס על החיסונים, אנחנו רואים היום עם עליית האר אחד, בסופו של דבר אנחנו מגיעים, אנחנו פחות, 4 שבועות לפני הבחירות, אנחנו לא מרגישים קמפיין לליכוד, אנחנו לא מרגישים, מי שלא מרגישים קמפיין ברחוב של הליכוד, זה נראה כאילו, אתה יודע, במעמד שרק קצת רק לא ביבי. יש כישלון כרגע לקמפיין הליכוד, ואני אסביר למה. במקום שהימין והליכוד יהיו מובילים,
הם הפכו להיות מובלים. האסטרטגיה של ליברמן לגבי החרדים תפסה. האסטרטגיה של לפיד לא לעמוד מול נתניהו תפסה, בעצם אין שחקן מרכזי ממול. והאסטרטגיה של גדעון סער למכור את זה של אני ימין, יש לי מפלגת ימין, אבל בעצם כל כולה למלא את רצונו של השמאל, של יאיר לפיד, המשותפת, הם השותפים שלו, בעצם זה מה שמוביל. ובואו נשים את העובדה, שרי הליכוד הם צריכים להיות המובילים של הקמפיין. כל אחד שעולה ומתראיין מספר סיפורי סבתא על המשרד שלו, על הפריטטיות, אף אחד מהם לא מדבר בגלובלי. כישלון מוכח, אני אומר עוד פעם, מעולם השמאל ב-15 השנה האחרונות לא היה קרוב יותר לנצח. וזה הכותרת שלנו, יעקב ברדוגו, מעולם השמאל לא היה כל כך קרוב לנצח. נדמה לי שאת הדברים האלה צריכים לשמוע בבלפור, במצודת זאב. תודה רבה לך, יעקב ברדוגו. אנחנו נצא להפסקת פרסומות. רק לפני, חזרנו צופות וצופים, ואני מרץ תדמור היום, ורק לפני כ-5 דקות שוחחנו עם ברדוגו על הממשלה הצפויה אולי, ממשלת השמאל הצפויה, עם הפיד, שר והמשותפת. זה לא נראה טוב לימין, הימין, טענה, שבע, יותר מדי שנים, לא הרגשנו את ה... אז אני רוצה להראות לך אחד ממרכיבי הרשימה המשותפת, מי שעומד בראשות בלד, חבר הכנסת אבו שחאדה, שנותן בשנת 2013 הרצאה בלונדון, ובוא נשמע ממנה את הפנינים הבאות, ומעניין מה יגידו במערכת הפוליטית אחרי שיראו את הדברים הבאים. בוא נראה. שנת 2013, לונדון. סמי אבו שחאדה, אז חבר מועצת העיר תל אביב יפו, והיום יושב ראש בלד ובכיר ברשימה המשותפת, נואם בכנס של גוף האקטיביזם התקשורתי קלימט. נושא השיחה, התפתחות התרבות ביפו בימי המנדט הבריטי, נושא המחקר האקדמי של אבו שחאדה. אך בין הסיפורים על ייצוא תפוזים ופתיחתם המהפכנית של בתי קולנוע ביפו בראשית המאה שעברה, חשף אבו שחאדה גם נרטיב עמוק יותר, ולכל הפחות שנוי במחלוקת הנוגע לנוכחות הישראלית ופעולותה של מדינת ישראל ביפו ובערים מערבות אחרות עם הקמת המדינה. אותן בין היתר השווה לגטאות בזמן השואה. Survived the war. We are concentrated in one neighborhood, the Arjun neighborhood, surrounded with a fence, with soldiers and dogs outside the fence. Now, the European Jews who survived the Holocaust and immigrated to Israel called the neighborhood a ghetto. From their historical experience, a neighborhood that looks like this is a ghetto. So they call, and if this... But the same was happening in Lille, Ramle, Haifa and Akka. And we know that they didn't get to thanks to Zionism. Before Zionism, we didn't know what's a ghetto. Dr. Azmi Chara, one of the prominent Palestinian intellectuals, calls what happened in Palestine 1948 the biggest armed robbery in the 20th century. Now, this is not just a political thing. Think about it. People came with weapons to hundreds of thousands of people, expelled them, and confiscated their property. Now, Zionism did not just steal a big Palestinian bank or two real estate companies. Everything, and the land was everything on the land. אבו שחאדה לא הסתפק בתיאור מעשיה הכאילו נאצים של ישראל במאה שעברה, ומצא בעיות בהתנהלות הישראלית ביפו גם בזמננו. בין היתר התייחס לאנשי השמאל שהגיעו לעיר בשנים האחרונות. שימו לב להקיצה שמשחרר אבו שחאדה דווקא לעבר מי שרואים בו שותף פוליטי. First of all, this new community which is coming to the Ajami neighborhood don't have a lot of children. They have many dogs. Now, in order to be a babysitter for their dog, you need at least masters in psychology so you can deal with the dog in depression. You can know how to handle him. They don't take us as babysitters. They don't consume produce. אבו שחאדה לא רואה בעיה כמובן רק בהרגלי חיות המחמד של אנשי השמאל הטרנדי ביפו,
לתפיסתו של חבר הכנסת הישראלי, הגזענות היא דבר מושרש במוחם של הישראלים. Society is such a racist one that you don't need laws to keep separation. In South Africa, to keep the apartheid, keep separation, you needed laws. Israel, racism is so generalizing the analysis of the people. 90% are living in separation, nobody thinks about it. גם שופטים ישראלים הם לא בדיוק כוס התה של אבו שחידה. בקטע הבא הוא תולה הפסד בבית המשפט מול עמותה ציונית דתית בכפייתו של השופט. We thought it, yani, it would be also easy in the Israeli courts. But in the first court, we had a Jewish religious judge. And Be'emunah is a Jewish religious yani, company. He said that it was our mistake and what we are doing now is quite problematic. אז מה היה לנו פה? חבר כנסת ישראלי שחושב שישראל והישראלים מימין ומשמאל לוקים בגזענות שמושרשת בהם. שטוען שישראל הקימה גטאות ביפו זהים לאלה שהיו בוורשה ובמקומות אחרים. שמצעיר ששופטים ישראלים פוסקים בחפוף לכיפה שעל ראשם. והכי חשוב, חבר כנסת ישראלי שיש מי שמתכנן לחבור אליו ואל מפלגתו כדי להקים ממשלה. זה לא הדברים הכי קיצוניים ששמענו מבלט, וגם צריך לומר, היה שם קטע מצחיק עם הכלב והפסיכולוג, אבל הדברים ברורים, איך הוא רואה את מדינת ישראל ומה תפקידה, אבל אנחנו עכשיו רוצים לעבור למישהו אחר, יש לך איזו תגובה לסיפור? מעבר לזה, סטנדאפ... סטנדאפ של אנטישמי, אנטישמי, מה זה, השלכה פסיכולוגית ממוחו שלו על היהודים, לך תבין. בדיוק, לא, אבל אלה השותפים הטבעיים, ואנחנו רוצים לומר שלום לבנימין כהן, שבשבוע שעבר גבר על מחבל עם סכין, והיום בפעם הראשונה הוא באולפן שלנו, בעצם בראיון ראשון בטלוויזיה. בידיים חשופות. בידיים חסופות. אני ממש גיבה ון דאם, סטיבן סיגל. בוא הנה, רואים את זה תוך כדי, תספר, תאר, מה קורה? אני עומד שם בצומת, עומד שם קבוע. כן. ואני רואה ערבי חוצה את הכביש. כן. ולא חשדתי בו. כן. טבעי שהוא הולך שם. כן. את השניות עצמם של התקיפה אני לא זוכר. נראה לי זה אינסטינקט כזה שהמוח מוחק את זה. כן. אבל הוא בא אליי, אני זוכר את השלב הזה, אני כבר זוכר שאני כבר הולך איתו מכות את השלב שאחרי, את העדיפה הראשונה אני לא זוכר. וידעתי שאני לא מפנה לו את הגב, זה הדבר הכי גרוע לעשות. הבנתי שאם אני אטריף אותו ואני אכניס אותו ללחץ, יגרום לו לשמור ממני מרחק, אז... ולא היה לך אקדח, כלומר אין לך פה מצב שאתה יכול לברוח רחוק ולשלוף אקדח ולראות. לא. אתה, מה שקרה, כמו בקונג פו, בכזה, ידיים ריקות. עם הידיים שלי. עם הידיים שלך. אתה צריך לומר שגם היה לך מזל, כי הוא לא היה ממש... כן. הוא לא היה... לא היה חדור. לוחם מיומן, לוחם קומנדו מיומן. לא, תשמע, תראה, בכל מי שעובר קורס טרור, קורס הדרכה להבטחה וכו', אדם עם סכין זה דבר מאוד מאוד מסוכן, ועדיף לברוח ולנתק מגע. מה גרם לך באמת, כאילו, בהתחלה ככה לעמוד מולו, ולא ישר לברוח? כי חשבתי יותר מסוכן עכשיו לסובב את הגב. לא ידעתי גם, בהתחלה לא הבנתי שהוא כזה, כמו שאתה אומר, לא כל כך מתפקד. כן. אחרי שראיתי שהוא קפה, הוא נכנס ללחץ, גם צרחתי עליו, לא שומעים. לא שומעים, זה... אבל הבאתי לו שם צרחות מאוד מטורפות. אז ראיתי שהוא כבר קופה, ונכנס לשוק, אתה רואה שהוא פתאום עוצר. תשמע, זה צריך אומץ אדיר, כאילו, לעמוד מול בן אדם עם סכין. הוא אמר לך משהו, אגב, המחבל, תוך כדי? לא דיבר כלום? לא. לא אמר כלום, היה בשתיקה. בשתיקה. כלומר, ראית אותו... רק הסתכל עליי ככה, אבל לא אמר כלום. לא הסתכל, ואחרי שאתה מנתק מגע, אחרי שאתה מצליח לנתק מגע ולברוח, מה קורה איתו? אני רצתי איזה 100 מטר, אני מסתובב, אני רואה שהוא לא רודף אחריי. כן. והוא עדיין מסתובב שם, הולך בצומת, ואז מתחיל ללכת חזרה לכיוון הכפר. גם בהליכה, לא בריצה. מה אתה אומר, ארז? מפחיד. מפחיד, הרבה אומץ, הרבה מזל. הרבה חסד השם. תגיד, איך עוזרים הביתה? ניצד, אמרת, הגומל בשאני מניח וכו'. שבת. כן, היית יכול כאילו, אתה יודע, אם הוא טיפה יותר מיומן, או טיפה יותר, לא היית שם לב, זה סכין ואתה יכול כאילו להגיד... כן, היה יכול להיות פורים אחרים. תחושה, כן, התחושה כאילו של להרווחת את החיים בחזרה. לאט לאט אני מעכל. בהתחלה אמרתי, אני ממשיך לישיבה, לא... אתה לא מבין מה קרה. כן. מרוב האדרנלין. כן. אשתי אמרה לי, תחזור הביתה. מזל שחזרתי הביתה, ואז... טוב, אני רואה את הסרטונים. עכשיו תתקבל פה זימון, לא יודע מה, ליחידת הסכינים והקפאפ. עוד יחקרו אותו, הגן על עצמו. כן, לא. לא בטוח שמותר פה. תשמע, צריך לומר, במקרים כאלה, בסכינים, לפחות מאבטחים, יודעים לנתק מגע, לשלוף אקדח ולראות, כי אדם עם סכין זה אחד הדברים... לא, זה עבודה, אני עבדתי להרחיק אותו ממני. כן, מצוין, זה מה שעשית. אם יש לך כיסא או משהו, תמיד להרחיק, לא להגיע לרמה. בנימין כהן, כל הכבוד לך, כל הכבוד לך. תודה רבה. תודה רבה. פרסומות.
חזרנו, חזרנו, והייתי באולפן ארז תדמור, ואנחנו ממהרים לתל אביב, שהוא ממתין לנו, האלוף במילואים דן ביטון. שלום דן. שלום וערב טוב. אז בעצם, דן, אפשר לומר, הפכת לאחד המומחים לתיקי נתניהו. אתה דשת ופשפשת ובדקת וחקרת, והפכת להיות באמת אחד היחידי סגולה שבאמת מכיר את התיקים האלה לפרטי פרטים. אבל קודם כל, למה זה קרה לך? מה פתאום? הרי אתה גם הצעת על עצמך שבעבר לא הצבעת עבורו. מה קרה שהדבר הזה החלטת לעסוק בו? אז ראה, בשלושת מערכות הבחירות האחרונות לא הצבעתי בגלל העידוד של תיקי נתניהו, בתקשורת בעיקר. ואני כאדם ישר והוגן, זה מאוד חרה לי ולא יכולתי להצביע. מצד שני, לא היה מועמד אחר שהזדהיתי איתו ולפיכך לא הצבעתי. בחודשיים האחרונים היה לי קצת זמן, חקרתי את תיקי נתניהו, חקרתי את ענייני הביטחון, איראן, כלכלה, קורונה, צוללות, כל דבר שתרצה לעומק, וברור לי ואחד משמעית, רק נתניהו, לא בגלל הערצת נתניהו, אלא בגלל הערכת נתניהו. כל דבר שהוא נגע בו זה הישגים מדהימים, בכל תחום, זה דבר פשוט מדהים. אז בוא נתחיל באמת בתיקי נתניהו. בדיוק, לתיקי נתניהו, למה? הרי עשיתם, בשבוע שעבר היית שותף אפילו לשידור מיוחד. אנחנו לא, שוב, לא נוכל לחזור לכל המסקנות שגזרתם מתוך השידור, אבל תן לי את התובנות שלך, אני יודע, בוא נניח, 3-5 תובנות המרכזיות בקשר לתיקי נתניהו, שבהם אתה אומר, שם נעשו, זה המקום שבו אתה שם את האצבע, לכך שהתיקים תפורים ולא ראויים. אני שנייה לפני שאני עושה את זה, אני חייב להגיד משהו. תיקי נתניהו הם למעשה רצח, שלב שני של רצח הדמוקרטיה, שלטון החוק ותקשורת הוגנת. השלב הראשון נעשה, אני לא רוצה להאשים אף אחד, אבל אני רוצה לומר שזה נעשה בתקופתו של כבוד השופט אהרון ברק, בבגץ, הוא קבע שהכל שפיט, והוא למעשה כל הזמן ציטט משפט אחד ספציפי, והוא היה נוהג לומר, אין לנו השופטים לא חרב ולא ארנק, כל שיש לנו הוא האמון הציבור בנו. כך הוא נהג לומר, תוך שהוא מצטט את דברי השופט פליקס פרנקפורטר, שהיה שופט בית משפט עליון בארצות הברית. אבל כשהוא ציטט את פרנקפורטר, הוא נעצר במקום שהיה לו נוח. אם הוא היה ממשיך לקרוא את פרנקפורטר, את אותו משפט בדיוק. כן. היינו פותרים את כל הבעיות כאן. וההמשך המשפט הוא, אין לנו השופטים לא חרב ולא ארנק. כל שיש לנו אמון הציבור בנו. וכאן ההמשך. תחושת אמון כזו נוצרת באמצעות ניתוקו המלא של בית המשפט, אין בפועל ואין באופן שבו הוא נתפס בציבור מהסתבכויות פוליטיות, ובזכות אימנותו של בית המשפט מלהטיל עצמו להתנגשויות שבין הכוחות הפוליטיים בהסדרים פוליטיים. כן. כלומר, בית משפט הוא לא נבחר, והוא לצורך העניין צריך להתרחק מהפוליטיקה. אבל הדברים האלה, דן, אני אגיד לך, שנייה, דן, אנחנו הרי מנהלים פה רעיון, ואני אגיד לך, תשמע, דן, שאתה עוד היית, שאתה היית איש צבא ואלוף ובמדים, הדברים האלה כבר נאמרו, גם על ברק וכולי. בזמן שהיית בצבא, לא קלטת את התהליך המשפטיזציה שעובר גם על מדינת ישראל, אבל צריך לומר, גם על הצבא עצמו. הרי גם בתקופת משפט אלאור עזריה, אתה היית בין היחידים שלא עמדת מהצד והשמעת קול מסנגר על החייל. קודם כל שמענו את זה והיינו ערים לזה. בית, המשפט הזה שהקראתי עכשיו וציטטתי אותו עכשיו, שברק משתמש בו בחמשת ספריו ובכל מאמריו, והוא עצר אותו באמצע, זה לב הבעיה שלנו. אני אציין שברגע זה ממש יש 3 חוקים שבגץ דן בהם, אמור לדון בהם. עוד פעם הוא עסוק בחוק היסוד, חוק יסוד הממשלה. הדבר השני זה חוק הלאום. והיה גם איזה עניין עם נושא השר אוחנה ומנדלבליט, ואני לא אכנס לזה עכשיו. אנחנו רואים פה כניסה
לתוככי הפוליטיקה של בגץ. אבל מעבר לבגץ, כל דבר שהוא נוגע בו... שאלה קריטית, דן. רגע, אתה אומר, אין לנו ארנק ואין לנו חרב. התחושה שלך בתיקי נתניהו, הפרקליטות הפרה לחרב של השופטים, לזרוע האלימה, הכוחנית, איך קורא לזה אבישי בן חיים, האלימות הליגלית שמפעילה ישראל הראשונה כלפי ישראל השנייה? אז אני לא יודע מה זה ישראל הראשונה ומה זה ישראל השנייה. אני יודע להגיד לך, כי אני מתבסס רק על נתונים, עובדות, מסקנות. אז תיקי נתניהו ניסיון שני לרצוח את הדמוקרטיה. בעוד שבפעם הראשונה התנקשו בעולם המחוקק, קרי, בחוקים עצמם שהמחוקק, ולפתע בגץ דן בהם, בתיקי נתניהו יש פה שוב ניסיון לרצח הדמוקרטיה תוך כדי עקיפת הבוחר. הרי מה יש בתיקים האלה? יש פה פקידים שהם לא נבחרים, סליחה, יש פה תיקים מאוד מאוד מגמתיים, ואני עובר עליהם עכשיו ממש בקצרה. יש פה שלושה תיקים שהודדו ברעש רב, 1,000, 2,000 ו-4,000. תיקים פליליים, כן? מה אנחנו רואים? ראשית, אין אישורי חקירה של היועמ"ש לתיקים האלה. אין כן. אישורים לפתיחה בחקירה. וחוק יסוד הממשלה, סעיף 17, קובע שחייבת להיות כזו. כבר יש פה עניין מהותי של זכויות האזרח נתניהו, חוקרים אותו שנה וחצי. יש חקירות בלי אישור כתוב, מוסדר בחוק, כמנדלי, של היועמ"ש. זוהי ממש דריסת רגל של זכויות האדם ושל ביטון, חוק היסוד. האלוף ביטון, תראה, אני כמוך חושב שהתיקים האלו הם בעייתיים מאוד ותפורים, ואני אומר את זה כבר 4 שנים, אבל אני לא מעז לומר את הדברים שאתה אמרת. אתה אמרת פה דבר מאוד מאוד קשה, אתה עומד מאחוריו, אתה באמת מרגיש זה ניסיון להתנקש בדמוקרטיה? עכשיו ב5 דקות אתה מקבל את הכל ואתה תחליט. אבל אתה רוצה, אנחנו, תשמע, אנחנו, אתה יודע שפרוסס בטלוויזיה, שאתה יושב בתל אביב ואני באולפן, אנחנו לא נצליח לשכנע. תן לי את הדבר שהכי מרגיז אותך. תן לי את הדבר שמרתיע, שגורם לדם שלך לבעבע. מה בתיקי נתניהו לא נותן לך מנוח? תן לי 3 דקות, אדוני. 3 דקות לא תצטער עליהן. כך, 3 דקות, כך. אז יופי, אז הדבר הראשון, דיברתי על הפרת הזכויות. ואיזה פלא, השופטים בהחלטתם משבוע שעבר קבעו בסעיף 23 להחלטה מהם אמות המידה לפסילת ראיות. ואני אומר לעצמי, כבוד הרכב השופטים, אנחנו לא עוסקים פה בפסילת ראיות, אנחנו מתעסקים פה בחוק יסוד. חוק יסוד הוא מעל חוק רגיל, הוא מעל דיני ראיות. הפרו חוק יסוד. זה לא מפריע? מפריע מאוד. איפה ההחלטה שלכם בעניין הפרת החוק יסוד? זה הדבר הראשון. הדבר השני, אם אני מסתכל על התיקים כמו שהם, בפשטות, מה האישומים? תיק 1,000, תיק המתנות. נתניהו מאושם בקבלת מתנות. אז קודם כל, יש שם הבעיה באישור היועמ"ש לפתיחה בחקירות כדין, כאמור. בנוסף, קבעו שם סכום, 700 אלף שקל. 700 אלף שקל ועוד קצת במדויק כביכול. מה זה? זה בכלל מה שמילצ'ן קנה בחנות בהרצליה. חלק לתצרוכת שלו, חלק לחברים שלו וכו' וכו'. הדבר השלישי, יש הפערים בין תיקי החקירה במשטרה לכתב האישום, הם מזרועים. בשנת 2012 מדובר ב-16 אלף שקל, ואילו על פי כתב האישום הפכו את זה ל-45 אלף שקל. אותו דבר עשו לשנת 2013. אגב, זו נקודה קריטית, אלוף ביטון. עוד, סליחה שאני קוטע אותך. בכתב האישום המקורי הם ירדו לפירוט עד רמת השקל מדי חודש. היום הם מביאים סכום מוערך והם יודעים שאין להם יכולת לפרט. אבל אנחנו נמשיך, אתה שמע. זה מוכיח שהם המציאו מספרים. מכיוון שאנחנו כבר ב... לא, אנחנו בעשר דקות, אנחנו כבר... משפט סיום שלך, דן, אני מבטיח שנמשיך להשתמש בך כפרשן ונביא אותך לדבר על עוד דברים. אבל תן לי משפט סיום, כי מה לעשות, אתה יודע, הטלוויזיה, אני צריך ללכת. אין בעיה, אז בקצרה. תיק 1,000, אין בו כלום. תיק 2,000, האשמה, רק האשמה. סירב לקבל שוחד מהר. אתה מבין? כן, סירב לא לקבל מהר, שוחד כן. מהר. ותיק 4,000 הוא תיק שוחד שאין בו לא תן ולא כך. לא כך
ולא תן. אלוף ביטון, אני מודה לך. אני מבטיח לבוא לירושלים, לתת הכל. אני רוצה להגיד לך, קודם כל אני מודה לך שיש לך את האומץ לקום ולצאת ולומר את הדברים, ואני מודה לך גם שבאת לאולפנינו, ואנחנו נזמין אותך בעתיד. מודה לך מאוד על זמנך. תודה רבה לך. תודה. עכשיו, תודה לכם. בוא נחזור לאבו שחאדה באותה הרצאה בלונדון 2013. בוא נראה איזה עוד קטע קצר מאותה הרצאה. It is such a racist one that you don't need laws to keep separation. In South Africa, to keep the apartheid, keep separation, you needed laws. Israel, racism is so generalizing the analysis of the people. 90% are living in separation, nobody thinks about it. תראה, אתה מבין, אנחנו לא צריכים חוקים כמו בדרום אפריקה. תראה, איך ינון נהנה מהדברים, ינון... כן, ינון ממש נהנה מהדברים. והגות, ינון עכשיו כאילו מנהל... לא, אני הרגע נחתתי פה. הגעת במטוס של החרדים? יש לי את המג'יק סטיק של גבי אנד דבי. אוי, זה גדול. ושמתי על ירושלים, על ה... רציתי בשושן פורים להיות בירושלים, ופתאום אני מופיע פה. מדהים. לא הבנתי מה קורה, והכיסא נמוך, ואני עם השולחן ככה, ושמו לי קוס, אבל פתאום אני רואה שחצי ריקה כבר. תגיד לי, אתה גבי או דבי? אני, מה, אם אני יותר בחבר'ה של גבי או בחדר של דבי? כן, כי היה שם, דבי, היה אז היה מחלוק. היה מתח, כאילו, בין הקבוצות. היה מתח ביניהם, כן. כן. אבל חכה, ראית, הבאנו היום על אבו שחאדה. אבו שחאדה הוא שחקן אידיאול, אגב, אחד החקים הכי אינטליגנטים בכנסת. ברור, אתה שואל אותו שאלה, הוא עונה לך בכלל משהו אחר. לא, הוא אמר פה על השמאלנים של יפו, שמגדלים, שאין להם ילדים, רק מגדלים כלבים. וואלה, שצריך תואר שני כדי... פסיכולוגים. שהכלבים האלה צריכים פסיכולוג תואר שני. זה מה שעכשיו שידרתם ולא שמתי לב? כן, זה בין היתר, כן, אבל אתה יודע, בכל זאת היית עסוק בדברים חשובים, כמו הטוויטר. בטוויטר, כן. הוא אומר שם גם על האפרטהייד, הוא גם מדבר על זה שישראל הקימה גטאות אחרי מלחמת השחרור ביפו, בלוד, ברמלה, בחיפה וכולי. אנחנו מדברים ביום שבו מישהי עם עמדות דומות אושרה על ידי בגץ. כן. למה הוא בכנסת? למה הוא בכנסת את עזמי בשארה? שהיה חבר לא, כנסת זה לא השאלה למה הוא בכנסת. חיזבאללה. השאלה היא איך הוא הפך להיות שותף לגיטימי כי השנאה, הרי אנחנו נחזור ונגיד את... נכון, ואין קמפיין. שמע, החלטנו שאין קמפיין לליכוד. אין קמפיין. למה לא? כי אני לא רואה קמפיין. אתה יודע, ברדוגו... אני רוצה להקריא לכם. אגב, פנינו לאבו שחאדה, הוא לא רצה להגיב. ברדוגו אמר... השופטת, אפרופו ברנה, שאושרה היום במרנה, צריך להגיד. מרנה, כן. מרנה, זה כמו שאומרים אחמד במקום אחמד. כן, לא. אבל לא משנה. לא משנה, אתה יודע, השמאלנים הכי טובים, בשבילם כל הערבים זה אותו דבר, אבל שטויות. השופטת דפנה ברק... ארז ברק. היא אומרת, על מה ש... כל מה שהוציאו על מרנה, היא אומרת, למעשה דווקא החיפוש אחר התבטאויות נשכחות של המועמדת, הוא שובי לעידודה, לאחר שהמועמדת עצמה התנערה מן. זה די לצביעות הבעיה. זה בדי, בדיוק. עשו די לצביעות, מה פוגע ב... די לצביעות, היוזר בטוויטר שקוראים לו די לצביעות, שאלה את כל הפוסטים שלה, אז הוא הבעיה בעיני השופטת. אני לא חשבתי שיפסלו אותה, אני לא בטוח שהיה צריך לפסול, אני חושב שהיא פוגעת במפלגת, יותר מהכל היא פוגעת במפלגת העבודה. חלילה שיפסלו, מה נעשה בנתיה? כן, אבל אני מאוד מאוד מודאג, ינון, אני אומר לך, לא מרגיש קמפיין של הליכוד. אבל אתה תמיד מודאג. אבל ברדוגו גם אמר, הוא אמר שהוא רואה את... אני גם מאוד מודאג. הוא אמר שאנחנו... אתם מודאגים? כן. לגדעון סער, כרגע, לגדעון סער שקורא לעצמו ימין, ואנשי ימין מצביעים לו, אין בעיה לשבת עם הרנה הזאת. בדיוק, והם יקימו ממשלה. הוא אומר לך, up front, מראש, אני הולך לשבת עם הרנה כדי להחליף את נתניהו. להחלפת נתניהו מצביקה ומכשירה הכל. אני פותח בשם, ואם אני מאמין שהשם רוצה את נתניהו... אתה גם רצית את דונלד בן פרד. דונלד בן פרד, בלי היהודים באמריקה, הוא היה מנצח. אבל פה יש יהודים בארץ יותר, לא פחות, אתה יודע. טוב, מה יש לכם בפטריוטים היום? יש לנו היום את מרנה והפרעות בפורים, ומה שעשו בחדשות 12 ליהודים החרדים. מדהים. וכל מה שההתעללות שעושים להם, וכל הדבר הזה, אנחנו נטפל בזה. גם הם החרדים בעצמם אומרים שעכשיו הם יחפשו שלטון אחר. לא, כאילו, ממשלה אחרת, הם כועסים על ביבי. לא, אייכלר אמר משהו, בוא, יש שם מלחמות פנימיות גם. אוקיי. אני לא מאמין שהבית של הרב, הבית של הרב קניאבסקי כבר חודשיים וחצי לא נותנים לגדעון סער להיכנס, מונעים פיזית את הכניסה שלו. אבל אומרים שגדעון סער מכחיש, אנחנו צריכים, בדקנו זה, אומר מכחיש, בכלל לא רציתי להיכנס. תגיד לי, אם הוא רוצה גם את החרדים, אז מה הוא שונה מביבי, לא הבנתי. מה הוא רוצה? שיסביר לי כאילו. אתה כל היום מתמונן כאילו. הוא ממלכתי, גינון. הוא ממלכתי. אה, זה ימין ערכי. אתה לא ערכי.
הוא ימין ערכי וממלכתי. גם ערכי, גם ממלכתי. אני רוצה ימין לא ממלכתי ולא ערכי. בדיוק, אתה רוצה כמוני, שיהיה פאן, ימין של פאן, שיהיה כיף. זהו. מה זהו, אין עוד דברים וכל מיני... לא, אתה רוצה עוד משהו? כאילו זה, אתה לא רוצה את הדלתחיל. בסדר, עזוב, תהיה, והשאר... והשאר בפטריוטים, מיד אחרינו הפטריוטים, ארז, רבה לך, אני ארז סגל, אנחנו נהיה פה גם אחר, מיד אחרינו הפטריוטים עם ינון מגל.